שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית שלוש ברשת. מתחילים בעדכון חדשותי קצר, ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והנושאים הבוערים ביותר ברשתות החברתיות. אבל קודם, כמו שאמרנו, עדכון החדשות. מתחילים עם ראש הממשלה, לאחר שהוא הכריז בתחילת השבוע על המשך הלימודים עד סוף חודש יולי. מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד אומרת בוקר כי היא מסרבת לאפשר את הארכת שנת הלימודים. לטענתה, הלימודים בקיץ יתקיימו כבשנים עברו, ובמסגרתם יופעלו קייטנות מסובסדות, ומורים שרוצים יועסקו בהן. אנחנו בעד הבית ספר של הקיץ, אוקיי? בית יולי, שיקחו אפילו חודש שלם. מי שירצה יעבוד, ומי שלא, לא ירצה לעבוד, כפי שהיה בשנים קודמות. Yeah. הנה הפתרון. המורים שחוקים, התלמידים שחוקים, כולם עייפים. מה שצריך זה פשוט עכשיו לטפל בנפש של התלמידים, בצד הרגשי, בצד הנפשי, זה מה שצריך לעשות. בג"ץ קבע אמש כי גם מי שעבר גיור רפורמי וקונסרבטיבי יוכר כיהודי ויוכל לעלות לישראל מכוח חוק השבות. בפסק דין השופטים מתחו ביקורת מרומזת על הממשלה שלא הסדירה את החקיקה בנושא הגיור במשך שנים רבות. ההחלטה הזאת גררה תגובות סוערות בפוליטיקה וגם בעולם הרבני. מיד אנחנו נשוחח עם עורך דין זיו מאור וגם עם שפי פז על ההחלטה הזו. יש למה לחכות. לעניין הבא, השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה ביקר הבוקר את אריה שיף בביתו שבערד. שיף, כזכור, נאשם בהמתה בקלות דעת לאחר שירה למוות באדם שניסה לפרוץ לרכבו. השר אוחנה אמר לשיף, כתב האישום נגדך לא היה צריך להיות מוגש, ומשהוגש צריך לבטלו. הנה דברים שאמר השר אוחנה לאחר הביקור. הגעתי הבוקר לערד לבקר את אריה שיף, שהוא בין האזרח למופת. החובה שלנו כמדינה היא כמובן לספק ביטחון אישי לכל התושבים, אבל גם אם נכפיל את כוחות המשטרה, הרי יהיו אריה שיפים. זה לא יפסיק את העבירות, זה אולי יצמצם אותן. וכאשר המשטרה לא מצליחה להגיע למקום בזמן כדי לגדוע את האווירה באיבה, היא צריכה לגבות ולחזק את האזרחים שמגנים על עצמם, על חייהם, על רכושם. אילו אריה שיף היה מתעמת עם העבריינים הללו כשהוא איננו חמוש, אני חושש שהוא לא היה היום בחיים. ממשלת ישראל אישרה אתמול את הענקת אות מערכה לחיילי צה"ל ואנשי צבא דרום לבנון שלחמו ברצועת הביטחון בלבנון מספטמבר 1982 ועד מאי 2000. גם על ההכרה ההיסטורית הזאת נשוחח מיד במהלך התוכנית. וועדת פרס ישראל החליטה היום להעניק ליושב ראש ארגון זק"א יהודה משי זהב ולמנכ"ל משרד החוץ לשעבר דוקטור יוסף צ'חנובר את הפרס למפעל חיים בעקבות תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. ברכות ואיחולים. עכשיו לתחזית מזג האוויר. לאורך היום צפויים גשמים מקומיים, בעיקר בצפון הארץ. הלילה ומחר ייסור מזג אוויר דומה, כאשר החל ממחר בלילה הגשמים יתפשטו בהדרגה עד לצפון הנגב, אז קיים חשש קל משיטפונות במדבר יהודה וים המלח. עד כאן עדכון החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, שוב תודה שהצטרפתם אלינו, מדברים על מה שחם ברשתות החברתיות, ומתחילים כמובן עם הסערה שמתחוללת בעקבות פסיקת בג"ץ בעניין ההכרה בגיור הקונסרבטיבי והרפורמי בחוק השבות. הפסיקה הזאת שהתקבלה אתמול בערב עוררה זעם גדול בקרב הציבור החרדי, הדתי וגם במחנה הלאומי והמסורתי. הרבנים הראשיים מיהרו להבהיר שאינם מכירים ברפורמים ובאלו שעברו גיור רפורמי כיהודים. מפלגות החרדים והציונות הדתית הבטיחו שיפעלו לביטול הפסיקה באמצעות חקיקה. הזעם ברשתות היה למעשה כל כך גדול שזה כמעט בלתי אפשרי לקראת את כל התגובות בזמן שמוקצב לנו. אבל אנחנו נשתדל להביא את התגובות הבולטות ביותר. נתחיל בפוליטיקאים ואנשי ציבור. שר הפנים אריה דרעי צייץ אתמול בערב, החלטת בג"ץ להכיר בגיורים הרפורמיים והקונסרבטיביים מוטעה, מצערת מאוד ותגרום מחלוקת וקרע קשה בעם. אני מתחייב לתקן את החוק כדי שרק גיור על פי ההלכה יהיה מוכר במדינת ישראל. נפתלי בנט כתב, פעם נוספת בג"ץ מתערב בהחלטות הממשלה ושוכח את תפקידו. ההכרה של מדינת ישראל בגיור תיקבע על ידי נציגי העם שנבחרו באופן דמוקרטי ולא על ידי משפטנים. מתווה ניסים היה ונשאר הדרך הנכונה להסדיר את סוגיית הגיור בישראל, נדאג למסד בחוק את הליכי הגיור.
והנה התגובה של יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ'. פסק הדין של בג"ץ שהכיר היום בגיורים רפורמיים לראשונה מאז קום המדינה מזכיר לנו למה חייבים ממשלת ימין ולא ממשלה עם השמאל, למה אי אפשר לשים הכל בצד ולטפל רק בקורונה, ולמה חייבים לבצע בדחיפות את הרפורמה במערכת המשפט. תנו לנו את הכוח לבצע, כך הוא אומר. וגם ראש הממשלה נתניהו אמנם לא התבטא ישירות בעניין, אך הוא שיתף בחשבון הטוויטר שלו ציוץ של מפלגת הליכוד, שבו נכתב, בג"ץ קיבל החלטה שמסכנת את חוק השבות, והוא נדבק יסוד של ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית. רק הצבעה הליכוד תבטיח ממשלת ימין יציבה שתחזיר את הריבונות לעם ולכנסת. אגב, היו כמובן כאלו שגם ברחו על ההחלטה הזו. הנה למשל שר הביטחון בני גנץ שכתב, המצב בו במשך שנים מסרבים להכיר בגיור ברוח בית הלל ומונעים כל אפשרות שפשרה עם קומם. ולכן החלטת בג"ץ מחויבת מציאות עבור אלפים רבים שרואים את עצמם כיהודים. גם יאיר לפיד ברך וצייץ, אני מברך על פסיקת בג"ץ בנושא הגיור. ישראל צריכה להשוות באופן מלא את זכויות כל זרמי היהדות, אורתודוקסים, רפורמים וקונסרבטיבים. כולנו צריכים לחיות פה יחד תוך סובלנות וכבוד הדדי. ממשלה שפויה תשים קץ למצב שבו דווקא ישראל היא הדמוקרטיה היחידה בעולם שבה אין חופש דת ליהודים. כן, אנחנו ממשיכים ישירות לניצן הורוביץ, גם הוא כתב כאן שמבחינתם כמובן הם מברכים על כך שלא יהיה יותר מונופול על היהדות, ומעכשיו גם אין את המפתח היחיד לכניסה לישראל, צעד חשוב הוא כותב בפירוק המונופול האורתודוקסי על חיינו, בצורה גדולה לאזרחי ישראל ולעם היהודי כולו. ולבסוף כמובן, העלינו אתכם הרבה ציוצים, אבל אנחנו לא יכולים בלי הקרן החדשה, שכמובן גם הם הצטרפו לחגיגה, וכתבו בהתלהבות, הנה הציוץ שלהם, איזה יום זה, הם כותבים עם סימן קריאה, קודם האגודה לזכויות האזרח מצליחה, אחרי מאבק של שנה להפסיק מעקב של השב"כ אחרי אזרחי ישראל, תוך התייחסות כמובן למה שהראה אתמול, ועכשיו הם אומרים, נודע לנו שהתקבלה עתירה של התנועה הרפורמית, שהוגשה לפני שנים, מה שאומר שגם מי שעבר גיור רפורמי או קונסרבטיבי, יהיה זכאי לאזרחות ישראלית מתוקף חוק השבות. כן, לא מפתיע. אבל אנחנו חוזרים עכשיו לאלו שדווקא התנגדו לפסיקה של אתמול. אחד הקולות הבולטים שתקפו בחריפות את החלטת בג"ץ הגיעו מכיוונו של עורך דין זיו מאור מפורום הלל, שבעבר היה גם דובר הרבנות הראשית. הוא כתב, החלטת בג"ץ להכיר בגיורים רפורמיים מפקיעה מאזרחי ישראל ונציגיהם את הזכות להכריע בשתיים מהשאלות הפוליטיות ביותר והיסודיות ביותר. הוא כותב, אחת מהן זה משמעות יהודיותה של המדינה ומדיניות ההגירה של המדינה. לדבריו, לשופטים אין שום זכות, לא חוקית ולא אחרת, לקבל את ההחלטה הזו. בציוץ אחר הוא כתב, כתב לשופטים סולברג, מינץ, שטיין ווילנר, עכשיו זה זמן טוב להתפטר. טוב, שלום עכשיו לעורך הדין זיו מאור, מה שלומך? שלום, שלום, שברכות על התוכנית החדשה. תודה רבה, צהריים טובים. מה דעתך אז באמת על הפסיקה אתמול של בג"ץ בעניין הגיור? הפסיקה הזו לא חוקית, ואני מצפה משר הפנים אריה דרעי לקיים את החוק, ולא את פסיקת בית המשפט, יש חוק בישראל. החוק קובע שמי שקובע מי הוא יהודי, הוא נשיא בית הדין הרבני הגדול, והוא קובע מי שכך, מתוך הסמכות שלו, לקבוע מי הוא יהודי, איך מתגיירים בישראל, ומהו גיור מוכר. והוא קבע שגיור אורתודוקסי הוא הגיור היחיד שמוכר. עכשיו יש פסק דין ותיק שקובע שגיור לא אורתודוקסי בחוץ לארץ גם מוכר. גם פסק הדין הזה לא חוקי, אפילו שהוא ותיק. אמנם הפרספציה שפסקי דין יכולים להיות לא חוקיים ומצופה מנבחרי ציבור לקיים את החוק ולא פסקי דין, היא חדשה יחסית, אבל זה לא משנה. גם ההכרה בגיור לא אורתודוקסי בחוץ לארץ צריכה להיות מבוטלת משום שהיא לא על פי לשון החוק שהתקבלה בצורה דמוקרטית בכנסת. וצריך להבין, בסופו של דבר זו ההחלטה הדמוקרטית, זו ההחלטה היחידה שהתקפה והיא קיימת מבחינה חוקית. השופטים לא היו רשאים ולא היו מוסמכים לקבוע שום דבר אחר, לא אתמול בפסק הדין שעוסק בגיורים לא אורתודוקסי בישראל, ולא לפני שנים בפסק הדין שעסק בגיורים לא אורתודוקסי. זיו, אני רוצה שנייה לעצור אותך ולשאול, אתה יודע, בטח יש צופים בבית, בעיקר מהציבור החילוני, שאולי יש שואלים את עצמם, למה זה לא בסדר להכיר בגיור הרפורמי, למה גיור אחד הוא טוב והשני לא טוב, מה בעצם אתה עונה להם?
אז קודם כל צריך להבין שאחד דווקא אני אדבר לציבור הדתי, יש דיבור כזה על כך שגיור רפורמי הוא קשקוש, הוא לא נכון, הוא קלי קלות, זה לא נכון. גיור רפורמי זה עסק רציני כפי שהוא כרגע. כרגע גיור רפורמי בישראל לא נותן את הזכות לאזרחות, ולכן מי שניגש לגיור כזה באמת עושה את זה מטעמים אמוניים, טעמים שבעיניי כאדם דתי הם לא מספיקים כאדם כדי שאדם יחשב יהודי, אבל הגיור האמיתי זה מסלול לא פשוט. עכשיו, לדרוש מהיהדות האורתודוקסית, שהיא עיקרה ורובה של היהדות בישראל, להכיר בגיור הרפורמי, זה כמו לדרוש מראש הפקולטה לפיזיקה, לתת את דוקטורט למי שלמד פילוסופיה. כן, אני רוצה פשוט להתקדם כי זמננו מוגבל, אתה יודע, הרבה פעמים דיברו כל הזמן, תינו לשבח את אילת שקד על זה שהכניסה שופטים שמרנים לבית המשפט העליון, ובכל זאת אנחנו רואים שחלקם אפילו תמכו בהחלטה, מה אפשר לעשות? בסופו של דבר, הכישלון, ואי אפשר להשים את שקד על הטעות הזו, כי היא עבדה עם המידע שהיה מונח לפניה, אבל הכשל הוא ששופטים שמרנים, הם שמרנים, הם לא רוצים לעשות רפורמות, הם לא רוצים לעשות מהפכות, ובמקרה הזה הם לא רוצים לצאת נגד הממסד השיפוטי שבתוכו הם חיים, ולצאת נגד עמיתיהם. בשעה שמני מזוז וסדר חיות, הם שופטים רדיקליים שלא רואים בעיניים, ומשתמשים בבית המשפט כקרדום לקדם את האידיאולוגיה הקיצונית הפנאטית שלהם. השופטים מין וילנר ושטיין ואחרים, שהם, וסולברג כמובן, שהם שופטים שמרנים, נוהגים במתינות, אבל זה מוכח שבכלי הזה של מינוי שופטים שמרנים בדרכים הקיימות, אי אפשר להשיג את הרפורמה שאנחנו רוצים. עכשיו, כן. ברגע שבית המשפט חצה את הרוביקון והפקיע לאזרחי ישראל את הזכות לקבוע את מדיניות ההגירה שלהם בצורה דמוקרטית, מדופה משופט שמרן לפרוש מהמוסד החתרני הזה, להעביר לעמיתיו השופטים הקיצוניים שהוא לא שותף להפקעת הדמוקרטיה הישראלית, הוא פשוט להתפטר. כן. טוב, אתה יודע, רגע לפני סיום, באמת כי זמננו קצר, אני רוצה להראות לך דברים שאמר היום חבר הכנסת פינדרוס בוועדת, בכנס הבחירות של אתר כיפה. אני רוצה שנייה שנראה את הדברים, תגיד מה דעתך. ייכנס גוי לכרם ישראל ויהיה לו תעודה שהוא יהודי, כי זה המשמעות, זה לא איזה משחק מילים, מתווניסים, נתפשר. אני מוכן להתפשר אפילו על שיקס אחת או גוי אחד שייכנס בכרם ישראל, בגלל, כי אני רוצה להיות נחמד ולהעיב את היהדות על, ולהיות פלורליסט ונחמד. זה לא יקרה. אני לא יתיר, אני לא יתיר, לא שיקסה, היא גויה, כי היא מתגיירה גיור צהלי, היא לא יהודיה. כן, ממש במשפט, אם תוכל להגיד מה דעתך על ההתבטאות הזאת. זה נורא מצער שחבר הכנסת פינדרוס מרשה לעצמו להערער הפסיקות של רבנים גדולים וחשובים, שני הרבנים הראשיים לישראל, הרב יצחק יוסף, הרב דוד לאו, והרבה לפניהם שהכירו בגיורים שמתבטאים בצה"ל. אני עצמי אחרי הצה"ל, זה תלך שהוא כיף לרוצים נכין לך סכמים שיגיד את זה. גדולי הרבנים וחשובי הרבנים אמרו את הדבר הזה, הגיור הזה הוא גיור מוכר לא על פי המדינה, זה לא חשוב בכלל שהוא מוכר על פי המדינה, הוא מוכר על פי סמכויות רבניות והלכתיות, ועם כל הכבוד לפינדרוס, שאני לא יודע מה מקור הסמכות שלו, האווירה ההלכתית שהוא עובר של הונאת הגר היא מאוד מאוד חמורה, והדברים האלה צריכים להילקח לתשומת. כן, עורך דין זיו מאור, הדברים אכן ברורים, אני מודה לך מאוד. תודה. תודה רבה, יום טוב. יום טוב. טוב, בשלב הזה בדרך כלל אנחנו עוברים לנושא אחר, אבל בגלל שפסיקת בגץ כולל בתוכה סוגיות באמת כל כך שונות ורחבות, רצינו לעבור לזווית ראייה מעט שונה. דיברנו מעט על הבעייתיות של הגיור הרפורמים, כיוון שהוא מאפשר לכאלו שאינם יהודים לקבל גיור מזורז, וכנראה שאין מישהו שמבין את הסכנה הזו טוב יותר מאשר תושבי דרום תל אביב. מיד עם קבלת ההחלטה על ידי בגץ, יצאו אנשי יחזית לשחרור דרום תל אביב בראשות שפי פז לביתה של נשיאת העליון אסתר חיות על מנת למחות על ההחלטה. על כל המדינה, ואני שואל את עצמי, איפה ממשלת ישראל? למעצב את ממשלת ישראל שיש לנו את בגץ? באמת שנכון. איפה ממשלת ישראל באמת? בוא תדבר על טיפה גם על ממשלת ישראל, יש לנו היום חשבון נכון, אוקיי? בגץ שלוקח על עצמו זכויות שאין לו. שפי פז, צהריים טובים. צהריים טובים. קודם כל אני רוצה לאחל לך מזל טוב, אני חושב, הבנתי שהלילה בחצות סוף סוף מסתיים המעצר בית. כן, בינתיים, לך תדע מה יאללה, אבל כרגע בחצות הלילה אני מרימה כוסית וחוזרת לשטח בכיף. אתמול הייתי בהפגנה הזאת בצורה חוקית לגמרי, מלווה משה, אבל בוא נדבר על מה שקורה, כי כל זה מכניסים לנו, הקטע הוא שאנחנו כל הזמן חוטפים מכות, זה מטורף. אני לא רוצה להיכנס בכלל לעניין ההלכתי, אין לי סמכות ואין לי יומרה, אוקיי? אני רוצה לראות
אני רוצה לדבר טיפה על מה עלול לקרות בתסריט שהוא לא לגמרי דמיוני. את באמת, את בעצם חושבת, אני רק רוצה מה שיקרא להסביר לצופים, את באמת חושבת שבאמת יש כאן איזשהו איום שבאמת מסתננים יבואו ויעשו הליך גיור מזורז? זה שזה הרבה יותר ממסתננים. זה הרבה יותר ממסתננים, זה בכלל מאגרים, אבל טוב, תן לי אגיד כמה שורות. אל תשכחו שיש בישראל, אני יודעת שכרגע הפסיקה מדברת רק על אנשים שנכנסו לישראל כחוק. אז מה שאני רואה ככה בדמיון שלי, המאוד פרוע, זה קודם כל יתחילו לגייר את האוקראינים, הגיאורגים, הפיליפיניות, ההודים, המולדבים וכו'. כל אלה שנכנסו דרך שדה התעופה ושכחו לחזור הביתה, או הגישו בקשות מקלט מזויפות וכדומה, החבר'ה האלה יעשו הכל בשביל להישאר פה, זה מבחינתם לחזור הבית, ואותם מגרשים. אז יתחילו לגייר אותם, בדיוק כמו שמחתנים אותם, ככה גם יגיירו אותם. אחר כך יקימו יום אחד, יקום בנווה שאנן מרכז רפורמי, ויתחילו לגייר גם אריתריים וסודנים וקונגולזים וגנאים וניגרים, יש לנו בשפע הרי מהכל, ותקום קהילה של יהודים גרים בנווה שאנן. ואז הם ידרשו את הזכות להיות מוכרים כקהילה שיכולה לגייר בעצמה. ואז יתחילו הבגצים. ובבגצים יבואו ויגידו, אבל אלה אנשים שקשרו את גורלם בגורלנו, הם יהודים, הם רוצים להיות יהודים. לא משנה שבמקביל הם יחו גם לכנסיות, לא משנה שבמקביל הם ימשיכו בכל ההתנהלות האנטי-יהודית, אנטי-ישראלית ואנטישמית שלהם. תראה, זה ילך בשיטת הסלאמי, כי ככה הם עובדים. זו השיטה של הארגונים. כמו עם הילדים. כן. כמו עם הילדים. הילדים כבר מקבלים מענק לידה, ומקבלים כבר קצבאות ילדים. עכשיו אנחנו נתת להם ביטוח רפואי. בקרוב תהיה עתירה, נולדנו פה, אנחנו לא יודעים שום שפה אחרת, תנו לנו אזרחות. זה הכל עובד לאותו כיוון. כן, שפי פז, הדברים אכן ברורים. אני רוצה להתקדם, ראיתי גם הרבה ביקורות שלך בטוויטר וברשתות, על כך שאת יודעת, הרבה מאוד אנשים מתנגדים, הרבה פעמים מביאים את המחאה שלהם במקלדת, אבל זה לא מגיע, מה שנקרא, לרחוב. ומה בעצם יש לך לומר על הדבר הזה? תראה, אני יודעת, אני חושבת שאנחנו היום, ואני אומרת את זה, אני, את יודע מה, בלי להצטנע, אנחנו היום, הארגון ימין, כי אנחנו ארגון ימין, אין אפשר להכחיש את זה, אנחנו ארגון ימין היחיד בשטח שבאמת עובד, שבאמת לוקח את עצמו, יורד מהמקלדת. אני יושבת עכשיו המון שעות על הרשתות, כי פשוט אסור לי לצאת מהבית, אבל לרוב זה לא ככה. יורד מהמקלדת והולך לשטח. עכשיו, זה דברים קטנים, אתה יודע, כן. כי עיקר העבודה שלנו זה באמת תיעוד, ולא הפגנות ומחאות, ואני יכולה להסביר למה היום הפגנות ומחאות לא כך עובדות. הקטע הוא שהימין, מיותו שמרן, מיותו בשלטון, מיותו מפונק ברמה מסוימת, לא יוצא מהבית. כן, ובעצם את אומרת, את קוראת לאנשים לצאת ולהפגין ולמחות ולהראות את המחאה שלהם. להתחיל לזוז. אני קוראת לאנשים, אתם יודעים מה? בוא נלך קטן. אני שפי, לצערי, באמת, אני רוצה באמת לסיים את הקריאה הזו. יום שישי הקרוב, ב-12:30, אנחנו מוצאים סיור בנווה שאנן. אוקיי, יוצא מגינת הרציפים, סיור. לא הפגנה, לא הסתפחות עם המשטרה, לא שום דבר. בואו, תפגיעו נחות בשטח. שפי פז, עם הקריאה הזו... תצאו מהבית כבר. כן, עם הקריאה הזו באמת אני נאלץ לסיים בצער רב, כי לצערי הזמן שלנו מוגבל. אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, והרבה בהצלחה, מה נגיד? להתראות. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה ומיד חוזרים, שווה לחכות. שלוש ברשת, תודה שחזרתם אלינו. עוברים ישר לעניין הבא שלנו להיום. ממשלת ישראל אישרה אתמול את הצעת שר הביטחון בני גנץ להעניק עוד מערכה לחיילי צה"ל ואנשי צבא דרום לבנון שלחמו ברצועת הביטחון בלבנון מספטמבר 82 ועד מאי 2000. ועוד מערכה זה באמת יוענק ללוחמים בטקס שיערך סמוך ליום הזיכרון או אחריו. ההחלטה הזו זכתה לתגובות חיוביות וגם לשבחים בקרב לוחמים ומפקדים. בני גנץ כתב אתמול בטוויטר, עכשיו זה רשמי, עוד מערכה לחיילי צה"ל וצבא דרום לבנון שלחמו ברצועת הביטחון בלבנון. אישרנו בממשלה את הענקת האות, החלטה שקיבלתי אחרי המלצות הרמטכ"ל והוועדה בראשות מופז, כמי שהיה החייל האחרון שיצא משם. זו זכות גדולה
להוקיר אלפי לוחמים ואחים לנשק. אנחנו רואים גם את, את אותו אות מערכה שאמור להיות מחולק עם הצבאים. ובהתאם לכך, אנחנו רוצים להגיד עכשיו שלום לתת אלוף במילואים צביקה פוגל, שגם היה במהלך כמובן אותה לחימה ברצועת הביטחון, ולהגיד לו שלום. מה נשמע, צביקה? מצוין, תודה. שלום שי, בהצלחה בתוכנית. תודה רבה. בוא תספר לנו קצת בקצרה על החוויות שלך מאותה לחימה בדרום לבנון. שמע, הזדמן לי לשרת בלבנון מספטמבר 82 ועד 1997, הלוך ושוב 15 שנה במגוון של תפקידים, והיה כבר מי שאמר שיצאנו מלבנון, אבל לבנון נשארה אצל חלק מאיתנו, אז זה בהחלט משהו מאוד ייחודי, מלחמה בארץ זרה, שמירה על ביטחון כל מדינת ישראל, ובפרט על גבול הצפון, עם אויב שכל פעם מתחדש וכל פעם פגשנו משהו אחר ממנו, עם חברים טובים שנפגעו ונפלו לידינו. משהו לא פשוט, מערכה לא פשוטה, ולכן אני בין אלה שחושבים שחשוב היה לציין את המערכה הזו. אני רק חושב שאנחנו ממהרים לחלק אותות ושוכחים קצת את המופת. מה הכוונה? אני אסביר לך. האות הזאת הוא דבר חשוב, אבל צריך לזכור שבעידן הזה, כשאנחנו רוצים לעודד אנשים לשרת בקרבי, או לשרת בכלל ולשרת בקרבי, אני חושב שמן הראוי להוסיף לאות הזאת עוד משהו שהוא ממשי, כי את האות הזאת באמת, מתי היא נראה? מי ידע שקיבלתי את האות הזאת, או כל אחד אחר שיקבל את האות הזאת? אנחנו לא תולים אותה בסלון רובנו, ולא הולכים את זה על הבגדים היומיומיים שלנו. ולכן אני מצפה מהמדינה שתדע להוקיר את כל מי שלקח חלק בלחימות, יש לנו 9 אותות עד היום, זה האות התשיעי שמחולק, שיתנו איזשהו משהו ממשי לאנשים שלקחו חלק בלחימה הזאת. אני אתן לך דוגמה, זכות להיכנס חינם או בהנחה לאתרי הטיולים במדינת ישראל, לא איזה משהו בלתי אפשרי, אבל משהו שיסמן את העובדה שהמדינה יודעת להכיר את לוחמיה ואת אלה שלקחו חלק בסיכון חייהם למען שלום האזרחים וגבולות המדינה. וצריך לזכור, כשאנחנו נותנים את האות הזה, שיש עוד כמה לוחמים שלחמו במלחמות אחרות שאין להם אותות. אתה באמת בהקשר הזה, אתה חושב שצריך לחלק אולי אותות על הלוחמים שלחמו באינטיפאדות למשל, או מבצעים אחרים? אני חושב שמי שלקח חלק במערכה בין המלחמות ברצועת עזה ויהודה ושומרון, וסיכן את חייו למען תושבי מדינת ישראל, או בעוטף עזה או ביהודה ושומרון, או בכלל במדינת ישראל, גם להם מגיע אות. ולכן הריצה הזאת אחרי אותות, אני מבין אותה, ההוקרה חשובה, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להיות קצת יותר יצירתיים, להוקיר את מי שלקח חלק במלחמות ישראל ובמערכות השונות, ולתת לו את זה בדרך אחרת. אותות זה דבר יפה, אבל לא הולכים לקנות עם זה במכולת. כן, תת אלוף צביקה פוגל, תת אלוף במילואים, אני מודה לך על השיחה הזו, ואני מקווה שמישהו ירים את הכפפה בהקשר לשאר ההצעות שהעלית. תודה. בשורות טובות, תודה לך, שי. זהו, עד כאן להיום 3 ברשת, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה, מיד אחרינו 20 לייב עם הלל ביטון רוזן, יש למה לחכות, 3 ברשת, להתראות.